יופי. אז היום אנחנו, בואו תהיו בדיוק במנח שאתם, אפשר לשבת, רגע נעשה איזה פתיחה ככה, אפשר לשבת, אפשר לשכב, אפשר לעמוד, איך שאתם נמצאים עכשיו, ונפרוס את עצמנו, זה אפילו לא משנה, אפשר גם רק על הטוסיק, אפשר עם ידיים, אפשר איך שאתם, ונתחיל רגע להתנדנד. אנחנו נזהה שאנחנו כמו איזה סביבון כזה, אה, אולי לא סביבון עם רגל אחת, אבל יכול להיות שאנחנו סביבון עם שלוש רגליים, או ארבע רגליים, או אם נפתחנו עם כל הגפיים, אז אנחנו סביבון עם איזה שש רגליים, חמש רגליים, תלוי איך מסתכלים על זה. בשנייה נעבור ונתנדנד, ונישא את עצמנו, נעביר את המשקל, כמו, אני אוהב את הדימוי של בריכת גלים, כזה כאילו לוקחת, ניתן לה משקולת של הראש, קצת להחליף כיוון, ונראה איך שהיא גם אה, תורמת לנו בהתגלגלות הזאת, בהתגלגלות מלשון גל. ולא משנה איך אתם, אנחנו רגע נשים לב לנקודות המשען והמפגש שלנו עם האדמה, ונשים לב שכדי להתגלגל, אנחנו בעצם משהו צריך לקרות בנקודות המפגש האלה. אנחנו מחלקים את המשקל שלנו איכשהו, וכל פעם כדי לנוע אנחנו מחלקים אותו קצת אחרת. ואנחנו נעשה את זה בצורה מאוד מרומזת. לא יודע איך אתם, אני התעוררתי לא כל כך מזמן, ולא בא לי להתאמץ. וכדי לגלות עוד את ההרפאיה בתוך זה, אפשר לקחת נשימה טובה, ולהמשיך לנוע עם הנשיפה, ואני מגלה כל פעם מחדש, שדווקא כשאני לוקח נשימה טובה ואותנטית, אז התנועה שלי נפתחת, והיא לאו דווקא צריכה להיעצר כדי שאני אנשום, אלא הנשימה תומכת בתנועה, והתנועה יכולה לתמוך גם בנשימה האותנטית שלי. אז איך שאתם לא יושבים עכשיו, בואו נחליף מנח. אפשר להכניס רגל, אפשר לשים מנח הכי יומיומי. לא צריך שהוא יהיה, אפשר להישען עם הראש. בואו נחליף צורה של כל המערכת, של כל השלד שלנו. נחבר בין מרפק, אפשר לחבר מרפק לאדמה, איך שאתם, מה שמעניין אתכם, ונתחיל גם פה להתנדנד. קצת כמו ישיבת שיכורים כזאת. זה כמו איזה, כאילו מערסלים אותנו איזה עריסה, ואנחנו מנדנדים את עצמנו, אבל כאילו אפשר לדמיין אולי יותר טוב שמישהו אחר מנדנד אותנו. שכאילו יש איזה כוח מבחוץ, איזה אימא או אבא גדולים, שמנדנדים אותנו, ואולי במקום לדמיין את זה כמו, אה, איך קוראים לזה? כזה כיסא תינוק שמתנדנד רק קדימה ואחורה, אפשר לדמיין שזה איזשהו מנסע 360 שיכול להתגלגל לכל הכיוונים, ולא לחשוש מלקחת ללכת עוד לקצוות שעוד לא היינו בהן, כמו סביבון שעומד ליפול, ולראות איך אנחנו דרך הקצוות האלה שוב חוזרים אל מקום מאוזן במרכז, וכל הזמן אני מזמין אותנו לחיבור תוך כדי כל השיעור הזה,
לאותה שאלת חיפוש שאני לוקח איתי לא יודע, נקרא לזה שנה האחרונה, סתם כדי שזה יהיה עגול. להיות בחיבור עם הבטן, ויותר מזה, עם פי הטבעת שלנו, עם הפירנאום. לראות אם אנחנו מסוגלים להיות בחיבור איתו ולשמור עליו רך, פתוח. כאילו יש שם איזה שער, איזה דלת, ואנחנו רוצים להשאיר אותה פתוחה ומזמינה. אם להיות יותר ציורי, אז להשאיר אותה פתוחה לעולם, לעשות איתנו אהבה. ולא לסגור, לא להישמר. יופי, ותוך כדי הנדנוד הזה, איך שלא נהיה, והמשיכה לכל מיני קצוות שלו, שימו לב אולי אומר את המובן מאליו, אבל אנחנו מרובי מפרקים, ברוך השם, אנחנו מרובי מפרקים, וכדי שנוכל לנוע במרחב שלנו, בלי לשנות את נקודות המפגש עם האדמה, אנחנו כל הזמן משחקים עם איזה מפרק אחר. אז אני מזמין אתכם עוד לנסות ולהניע מפרקים שאולי עוד לא שימענו אותם בתוך המנח הזה. זאת אומרת, נראה לי שהייתי מובן, בלי לשנות את החיבורים הקיימים גם לעצמנו וגם לרצפה, אנחנו יכולים לתת חופש לעוד מפרקים, לעוד חיבורים. ואחרון חביב, נלך למנח חדש, אפשר ללכת קרוב יותר לרצפה אולי, מה שעוד לא היינו ברצפה. מי שמרגיש שהוא כבר היה קרוב לרצפה, יכול, יכול ללכת יותר קרוב על הברכיים, אולי על שש, כזה על עמידת שש, גם טוב. משהו אבל שמרגיש לכם שהוא קצת מוציא אתכם מאזור הנוחות שהייתם בו עד עכשיו, ואנחנו משחקים את אותו המשחק. אנחנו מוצאים את נקודות המשען שלנו אל האדמה, שמים לב לחיבור שלנו עם הפירנאום, עם הטוסיק, מזהים שוב את הנקודות שבהן אנחנו נשענים לאדמה, והאדמה מחזירה אלינו בתמורה את הכוח שלה, ומתחילים לייצר סביבנו ובתוכנו איזושהי בריכת גלים, איזשהו מרחב נע, איזשהו מרחב מתגלגל ונופל, והראש כמו משקולת יכולה לעזור לנו ולכבוש כל מיני שטחים חדשים במרחב שסביבנו. אולי יותר טוב ממשקולת, הראש היא כמו איזה מצוף בתוך בריכת הגלים הזאת. ונקודות המשען, אנחנו גם נשענים אליהם וגם קצת נחים אליהם וגם נעזרים בהם כדי להישלח רחוק לנקודות אחרות. ובואו קצת נעשה את זה יותר אמיץ וניתן לי יותר תנועה לעבור דרכנו. יותר נדחוף ככה ונשען אל נקודות המשען, ויותר ניקח ונקבל מהמרחב שלנו, ויותר ניתן חופש לגוף לזוז ללא סדר וללא ארגון, אבל עם אותן נקודות מפגש שאיתן התחלנו, בלי לשנות את נקודות המפגש איתן התחלנו, ונאיץ את הדבר הזה. ואם אנחנו מרגישים שאנחנו רוצים להאיץ, אבל משהו סגור וכזה, משהו עוד כזה, מה עכשיו להאיץ, אני בבוקר, אז אפשר פשוט להגדיל את הנשימה. אפשר לפרוע את הסדר על ידי נשימה טובה שמחמצנת אותנו,
ומרוקנת אותנו. אנחנו מתפחמנים ומתחמצנים, וניתן לגוף שלנו להיות נאמן, הוא כבר יסתנכרן עם זה. בואו ניקח, תוך כדי התנועה הזאת, 3 נשימות שהן יותר גדולות מהסטנדרט שהיינו בו עד עכשיו. 1, תוך כדי תנועה. 2, אפשר גם להוציא הנחה. עוד 1 ו2. ואפשר לפרע עוד. ו3, ניקח נשימה ונחזיק את האוויר בפנים. לא נוציא, נשאר מלאים כמו הבוב גדול. כמו הבוב גדול, בלי להוציא. נרגיש כמו מצוף. 3, 4, ונוציא. וקול כמו של בלון שעף באוויר, ונשאר בלי אוויר בפנים, נשאר ריקים. כמו בלון ריק. ונמשיך לזוז. וכשאתם נורא רוצים אפשר להתמלא ולהמשיך לנוע ולהמשיך לנוע ולהמשיך לנוע עד שנגיע לשכיבה בלי להפסיק לנוע, בלי להפסיק להתנדנד, לתת לנו ולעולם סביבנו להיות באיזה ממשק כזה, של איזה אינטראקציה כזאת של תנועה. אנחנו באים לתוך העולם סביבנו והוא בא לתוכנו. ואנחנו נמשיך דרך נקודות המפגש. שימו לב בשכיבה כמה נקודות מפגש, הכי הרבה שיכולות להיות לגוף שלנו. הכי הרבה נקודות מפגש עם האדמה, ואנחנו נשתמש בהן כמו עד עכשיו, כדי לשאת ולתת עם המרחב סביבנו ועם האדמה, ובעזרתה אנחנו קצת נדחוף אותה, וקצת ניפול לתוכה. הכי בסבבה, הכי בנעים. זה רק הזמנה ל... בתוך זה לעזוב מאמצים ולתת לתנועה מרעננת ורכה, כמו לשכב על בריכת גלים, כמו להישכב בנהר הירדן, באיזה נחל, ולתת למים לשטוף אותנו, ללטף אותנו. ממש מלטפים את הפנים, והמים מלטפים את הזרועות, ומלטפים את הבטן והחזה, ואנחנו, כדי באמת לתת לדמיון שלנו ממשות, ולתת לו אשכרה חיים, אנחנו משתפים את התנועה פנימה, כי היינו יכולים להישאר בזמן חלום. היינו יכולים לשכב עכשיו ולחלום. הנה אני במים. אבל זה לא מקבל את הממשות על התאים שלנו, על הרקמות שלנו, כמו שזה יכול לקבל בשיתוף עם הגוף, בשילוב של התנועה התכלסית. ועכשיו אנחנו ניתן רגע לזרם הזה להיות קצת עוצמתי יותר בדמיון שלנו, וזה כמו שאנחנו מכירים מהשיטה ומהשפה. אנחנו, כדי לתת לו, לזרם עוד עוצמה, אנחנו צריכים להרים את הקצב, אבל עוד להיות בהרפאיה. להרים את הקצב, ואולי אחד הדברים שאני תמיד רואה לנכון זה להיעזר מאוד בגפיים שלי כדי לנדנד אותי, ולאו דווקא מהמרכז, לאו דווקא לחשוב שאני צריך להניע את הטוסיק, לדחוף עם העקבים ולעזוב ולהקפיץ את עצמי דרך המרפקים ודרך האצבעות של כפות הידיים, ולתת לראש, למשקולת, למצוף הגדול הזה להתנדנד משמאל לימין, וזה כבר מביא איתו המון המון תנועה, ואני תוך כדי שומר על החופש הזה ועל הרכות בבטן.
תודה טל שהזכרת לי את הנשימה לכולנו. אם הראש מתחיל לשאול שאלות ולהגיד מה, לא, כן, אבל איך לזוז? איך אני זז כמו מים? מה זה לזוז כמו מים? מה זה? אני לא בירדן. כל הספקות, ויש הרבה כאלה. קודם כל, שלום ספקות. שלום ספקות. אבל בואו ניצמד דווקא אל החוויה ואל הכיף. וכשהספקות עולות, וכדי להעצים את החוויה, ניקח נשימה, וניתן איזה קול קטן ונעים לעצמנו, היי, בוקר טוב לגור. יופי. וכדי לא להירדם בתוך זה, ההמלצה שלי היא באמת לעשות איזה משהו ששובר את הנורמה, ששובר לרגע את מה שעשיתי עד עכשיו. אם עד עכשיו עשיתי משהו בגודל מסוים, או בדמיון מסוים, או עם איזה איכות מסוימת, עם איזה איבר מסוים, לעשות לרגע משהו אחר. לרגע משהו אחר. אולי להקפיץ גדול יותר, אולי להרים את הראש ולהפיל, אולי להרים כף רגל ולהפיל ולשמוט אותה. אפשר גם להרים מיד אחת מעל הראש. כשיד שנייה נשארת למטה, יד אחת מעל הראש. ואפשר להתחיל להשתמש במה שאנחנו מכנים אותו פרפור, שזה בכל מקרה דבר שכבר מתחיל לקרות, בין אם נקרא לזה ככה או לא, אבל לתת לכל הגוף לעשות טקה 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 טקה. ואפשר גם בתוכנו לדמיין את הטקה טקה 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 טקה. ואפשר גם להשתמש בשפתיים ובלשון ולהגיד טקה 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 טקה. טיקי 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 טיקי, כמו לדגדג את עצמנו. טיקי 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 טיקי. דגדגו את עצמכם, דיגי דיגי דיגי, בלי לגעת, דיגי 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 דיגי, דיגי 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 דיגי, ולהשתמש ממש באצבעות שלנו, אמנם בלי לגעת בעצמנו, אבל עם האצבעות שלנו ממש נדמה את הדגדוג, לגה לגה דגה דגה דיגה. הנה, אותך טלטול זה כבר מדגדג קצת, גם אותי, ואפשר להזיז, הידיים יכולות, ניתן לה, גם הכפות ידיים וגם הכפות רגליים יכולות קצת לנוע תוך כדי במרחב, קצת אולי אני פתאום מרגיש שאני מעופף, ולהמשיך לדגדג את המרחב סביבנו, כמו שאנחנו רוצים לדגדג את עצמנו. ואם זה לא מספיק, אפשר גם להעביר אצבע עלינו, ולהזכיר לעצמנו שיש לנו גוף. גוף כזה. תוך כדי שאנחנו זזים, אפשר לדגדג את הגוף הזה, לגעת בו, להזמין אותו כזה, היי, היי צלעות, היי פנים, קצת ללטף ולדגדג את עצמנו בו זמנית, כדי להגיד לגוף הזה, כזה, למוח שלי, היי, מוח, אתה לא, זה גוף, הגוף הזה זז ככה. זה הגוף פה, יש גוף פה. גוף כזה שיכול לעשות המון המון דברים ולהרגיש המון דברים. ואני עובר עליו בליטופים ובגריפות ובדגדוגים, תוך כדי שאני בתוך הזרם הזה של החיים. אני רוצה לתת, אני מזמין את כולנו, גם אותי, להצטרף לתוך איזה זרם של תנועה כזה. אבל יש המון זרמים, וחשוב וטוב לזכור את זה. הזרם שאנחנו בו, אחד מיני אינסוף. אז ממש בהבלחה נעבור לזרם אחר. זרם אחר, לא משנה איזה, ואפשר לבטא את זה עם קול, הקול מאוד ממחיש את זה, כי הקול נהיה מאוד חושי, ואנחנו גם שומעים אותו, הוא סוגר מעגלים, הוא פותח, הוא מרחבים וסוגר מעגלים. צ'קה, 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 ופתאום אני רואה שאני מטיח את הגוף שלי. צ'קה, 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 צ'קה. עכשיו, תוך כדי כל העבודה, התרגול הזה ביחד, אני מזמין אותנו לעשות כמו מחוגה עם כפות הידיים שנמצאות למטה, ויד יד, ניקח אותה למטה, לעבר הברך, ורחוק את יד שמאל לצורך העניין, שמאלה ולמטה, ורחוק שמאלה, ואנחנו תוך כדי האיכויות, טקה טקה טקה, מעל הראש, מעבר לראש, לצד שני, טקה טקה טק. היא הולכת כבר ימינה, חוצה את הגוף באלכסון,
מתקרבת לעבר ברך ימין בכלל, ועוקפת ונופלת חזרה במקום שלה. ועכשיו את יד ימין אפשר לשלוח מטה, ורחוקה, והרחקה ימינה, והרחקה ימינה ולמעלה, ולמעלה. וכל אחד בקצב שלו, תוך כדי זרימת החיים הזאת שאנחנו מניעים בעצמנו, אנחנו נתחיל לעשות מחוגות כל פעם עם יד אחרת. וממש תוך כדי הריטוט הזה, ותוך כדי ההקפצות האלה, והדגדוגים האלה, אנחנו ניתן לזרועות שלנו להסתובב סביב סביב, סביב סביב, הרחק והגדל, הרחק והגדל, וכשהסיבובים יגדלו, ככה גם הגוף ישתתף יותר ויותר, ועמוד השדרה שלנו, שזה אחד הדברים המשמעותיים ביותר בתנועה שלנו, הוא ילך ויפתח. קראתי את זה בכל מיני ספרים, גם של פלדנקרייז, וגם אילן, וכשהתנועה של הקצוות שלנו גדלה, ככה אנחנו בעצם הולכים ומשתמשים, ופותחים כל מיני חסמים שנבנו בעמוד השדרה, בזמנים שקיצרנו את התנועה, וסגרנו כל מיני מערכות. לא צריך להיות גם גאון כדי לראות את האמת בזה. ואפשר להרים את הקצב, ואני מציע להרים את הקצב, לא בלכווץ, אלא בלעשות את הכל קצת מהיר יותר, מהיר וקטן יותר. כשנגדל, כשנאיץ נקטין. יופי, נאיץ נקטין. ואפשר גם ללכת עכשיו הפוך עם הידיים, להתחיל במקום החוצה, להתחיל פנימה, עם הידיים על הגוף, ככה באזור איברי המין, והלאה, הלאה, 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 למעלה. וכשיד אחת הגיעה, יד כבר שנייה התחילה לצאת. יד שנייה התחילה לצאת. ואנחנו מבקשים מכל הגוף להיות חי בתוך הסיבוב הזה. חי בתוך הסיבוב הזה. והחיות שלו, והשיתוף פעולה של כל המפרקים שעליהם דיברנו בהתחלה, וכל נקודות המשען לאדמה, הם יובילו אותנו לסיבובים גדולים. ואם במקרה מצאתם את עצמכם מסתובבים על הבטן, זה לא במקרה, או מסתובבים על הצד, זה לא במקרה. ואם במקרה שמתם לב שכדי להרים את היד שלכם, הלאה, הלאה, הרחקה, הרחקה, גם העקבים צריכים לעשות דברים, או גם איזשהו צד של הטוסיק צריך להרים את עצמו. אז כן, כי הגוף משתתף, איזה כיף, וניתן לו להשתתף. ואם אתם מרגישים את הצורך הזה, אז כמוני, אפשר גם לעשות אותו דבר עם הרגליים. נכניס דרך עקב אחד פנימה לכיוון הפירנאום, שאנחנו רוצים לשמור אותו רך, והעקב, כמו כפות ידיים, גם הוא רוצה ללכת רחוק, הוא רוצה ללכת רחוק, ואפשר או להביא אותו, את הברך גבוה, או ככה, או שאפשר לתת גם ליד מאחורה, להישלח, להמשיך את הסיבוב, ואז לתת לרגל להגיע. וכל מה שאני אומר זה הצעות, זה, העיקר פה זה לתת לגפיים איזשהו חופש לגדול ולהרחיק, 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 ולהסתובב ולהיפתח, ולפתוח את עמוד השדרה שלנו באיזושהי חופשיות שנאמנה לרכות ולזרימה שקיימים בנו וסביבנו. ואנחנו לסיום, אנחנו נלך ונאיץ את זה, ונאיץ ונקטין את השינויים, אבל נגדיל את התנועה, את המעגלים. אנחנו נרצה שהמעגלים יהיו הכי גדולים שהם רק יכולים, בלי סדר, בלי ארגון, בלי תוצאה, זה לא משנה. העיקר זה הכוונה של לגדול ולהיפתח ולתת חופש גופני גדול. אפשר גם לא רק במעגלים, אפשר לשלוח איברים רחוק, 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 הכי רחוק שאני רק יכול בתוך החדר שלי ובדמיון שלי, למעלה, וגם לכיוון התקרה אני מתכוון, ולכיוון רחוק לכל הכיוונים, ולראש להתרחק. אפשר לצאת לראש, לסנטר שלנו, לרצות להגיע לכל מיני מקומות. זה הגפה החמישית, זרועות וראש, והכל רוצה להתרחק
ולהיפתח, וכמו גבעול, כמו נבט שרוצה לצאת מהאדמה, וגם הוא יוצא כזה בטקה, טקה, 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 עד שנגיע לישיבה, עד שנגיע לישיבה, עד שנגיע לישיבה. ובישיבה הזאת נמשיך לתת לכל הזיכרונות של התנועה עדיין להתקיים. כמו שהתחלנו, אנחנו נמשיך להתנדנד, לעזוב בבטן ובטוסיק, לתת לכל נקודות המשען לגדול, וזאת אומרת, לחיות. ניתן לגלים כאלה להציף אותנו, ובתורם גאות ושפל. ולנשימה רגע לחזור למקום סדיר ונוח ונעים, עד שהגוף במנח שהוא נמצא בו, לא משנה איזה מנח, יגיע לאיזה תנוחה שקטה. כל התנועות שבתוכו יעשו איזו אינטגרציה פנימה, ויהפכו להיות כמעט בלתי נראים, ורק הזיכרון שלהם ימשיך להתקיים. ומה בא עם הזיכרון של התנועות האלה? האם בא שמחה עכשיו? האם התרגשות? האם דווקא געגוע? האם הצפה כלשהי או רגיעה? נעזוב בבטן, תן לנשימה להיכנס. וכל אחד בזמנו ובזמנה הם יכולים להודות לעצמם, להודות לרגע הזה, להודות לגוף. לאן שהוא לא הביא אותנו ולאן שהוא לא הוביל אותנו, שכל מה שקרה פה ב-35 דקות האחרונות, שיהיה אור ובריאות וריפוי לכל הרבדים שלנו. מוזמנים לפקוח עיניים, כי אתם מוכנים להסתכל לקופסה, לחזור אל הקופסה, אל המסך. וואו. שמעתי רק את עצמי 35 דקות. אם תרצו לומר מילה שאני אשמע גם את הקולות היפים שלכם, זה יעשה לי קצת גיוון. אני אודה לכם. הופה. היה מאוד נעים לשמוע את הקול שלך, נהר. Yeah, תודה תודה. שהובלת את הספינה. Yeah. כן, הגוף נפתח, נעים לפתוח ככה את הבוקר, מאוד התחברתי לקצוות ולעמוד שדרה, זה היה מאוד מעניין לחקור את זה. דווקא Yes. תקוות, כן. כן, נכון, זה גם מאוד התחבר לי בספר של פלדנקרייז, שללכת רחוק, דווקא להגדיל את המרחק, אז כאילו זה לא רק רעיון, השיתוף הזה הוא כזה, הוא מין הבראה של עמוד השדרה. כי כשאנחנו מקצרים את התנועה, אז אנחנו בעצם סוגרים את הגמישות ואת הדבר הזה, וההגדלה של החזרה, ולמצוא קצוות חדשים, כן, זה דיבר אליי. תודה, תודה, כן, אהוב. כיף. באתי. אני חושבת מה יש לי מתנדנדת. להגיד. אני תודה, תמיד, מיכל. כאילו, היה ממש טוב, אבל תמיד אני נדהמת, כאילו, הרבה פעמים בהתחלה זה מרגיש כמו כלום, כלום ושום דבר, וכזה מין משהו חסר ודאות וצורה, וזה מדהים איך שזה מקבל את המשמעות ואת ההתגבשות כזה, ואז פתאום יש גילויים,
באיזו התרגשות, אז זה מגניב, זה תמיד מפתיע אותי מחדש. כמה כאילו באמת שכאילו לפעמים מרגיש כזה כלום ושום דבר, וזה וואו, אז תודה. מהמם, מהמם. וואו, זה ממש, זה מעניין, את יודעת, דווקא בגלל האניגמטיות של מה שאת מתארת, עבורי, כאילו, זאת אומרת, לא אמרת משהו ספציפי, אבל אמרת משהו שהוא כאילו גם נורא נוגע דווקא, בגלל שהוא בשבילי כזה, אני יכול מאוד להזדהות איתו. את יודעת להגיד עוד משהו על ההתרגשות שפתאום את אומרת, מכלום זה נהיה התרגשות. משהו להגיד על זה? אה, זה איזשהו רגעים כאלה של פתאום חיבור בין הגוף לרגש הפנימי למה שאתה מנחה, כלומר לשלושת הדברים, ויש את הרגע הזה של כאילו, נכון, יש פה משהו, נכון, זה כאילו, נכון, נגיד הקצוות, או המעגל הזה, גם בהתנדנדות ובעדינות בהתחלה של... בקיצור, יש את הרגעים האלה, מבין כאלה, כמו פיצוצים כאלה, מדהים, מדהים. כן. ובסוף זה מתגבש לחוויה שלמה של הגוף. אז יש לזה איזה תהליך כזה שעדיין ממש מפתיע אותי. כן, כן. גם אותי, אני מודה, גם אותי. אני... גם אותי. כאילו, אני מוצא את כל את יודעת, הלהלך, שאנחנו מדברים עליו, הלהלך שמתוכו מגיע איזה ריטוט, וכל הוואפ צ'אפ וכל מה שאנחנו מכירים מהשיטה, כאילו, זה כמו נדנדה שקיימת בכל מפרק, קיימת איזה נדנדה כזאת, ותמיד זה נורא מעניין אותי, כאילו, מעבר לשפה ארטילאית כזאת של... כשאני הולך, אני מרגיש שכאילו אני מעביר משען ומערכת הפעלה כזאת, אז תמיד דווקא נראה לי תמיד מעניין אותי דווקא זה איך בפונקציונלי, איך זה בפשוטים, כאילו, כשאני יושב, יושב בחיים כאילו, עם חברים, אני יושב, מקשיב ככה. כל נקודות המשען, כל המערכת שלי, השלד שלי, הוא בתוכו, הוא כאילו, הוא רב, אז את זה הבאתי, כאילו, זה מה שעלה לי. אבל פתאום לראות איך הדבר הזה יכול להפיח המון המון חיים, בשבילי זה נורא מרגש, כאילו, כן. איך הפונקציונליות יכולה להיפתח לאיזשהו מקום מאוד אה, חסר, בשבילי זה איזה אמורפי כזה, יותר שיש בו השראה, ואז להחזיר את זה לפונקציונליות. נשמע לי שגם, כאילו, דיברת פה על זה קצת, הפונקציונלי, כי לסובב את היד, יש בזה משהו פונקציונלי בסוף. אה, כן, אבל ועבורי, אפילו שזה פונקציה, כמעט אנחנו לא עושים את זה, אני מקסימום אשלח את היד למשהו גבוה שאני צריכה כן, להוריד, אני לא אעשה את כל הסיבוב. נכון, יש נכון. משהו עכשיו שעולה לי כאילו בהקשר של אימהות ולהסתכל על ילדים, שילדים, הקנאה שלי בהם שהם יכולים לשבת בפונקציונלי ככה, כמו שאתה אומר, וזה בסדר שהם יעשו ככה וכל מיני כאלה. ואנחנו כמבוגרים כבר לא מרשים לעצמנו את התנועה הזאת, כי זה קצת מוזר לשבת בפגישה